זה סוג מתנה מסוימת שבעקבות מגבלה, שיש לך מגבלה מסוימת, במקום להפוך אותה למגבלה ולהפוך למסכן, אתה הופך את זה ליתרון. בדמיונות שלי אני לא רק דנית. מה אני מדמיינת? אני תמיד מדמיינת, מה זה מדמיינת? אני רואה את זה, כאילו. אני מאוד אוהבת את הפרפרים. פרפר בשבילי זה חופש, זה אבריריות, זה תעופה. אז תמיד אני מדמיינת שאני במקום של פרפרים, מקום של ציפורים, של מוזיקה, של ים, של זרימה. במקומות שהייתי בעולם, במקומות שאני רוצה להיות.